האם תפקיד של איש הלומד בישיבה הוא להעביר את דעת התורה לאחרים בלי התחשבות איך יקבלו אותה, או להעביר בצורה מעודנת שיצליחו לקבל וללכת בדרכיה? ומה בנוגע לציבור שיש לכל אחד יכולת הבנה שונה, או שבכלל אין צורך להעביר לאחרים? ודאי שצריך להעביר לאחרים. התורה לא ניתנה כדי שאדם ישמור אצלו, אלא יעביר לאחרים. הרמב״ם כותב בהלכות תלמוד תורה שיש מצווה ללמד תורה לבניו ולתלמידיו, ומי שלא לימדו אותו תורה חייב ללמד את עצמו. כלומר, ללמד זה יותר מאשר ללמוד. למה? כי משה קיבל תורה מסיני, כי השם מסר לנו תורה, ואתה צריך להעביר מדור לדור. לכן בוודאי מצווה להעביר לאחרים. עכשיו, האם צריך להעביר בצורה שאנשים יקבלו? כן, התוכן הוא אותו תוכן, אבל הלבושים וההסברות משתנים מדור לדור ומציבור לציבור. הרי בשביל מה יש כל כך הרבה ספרים? כתוב אותו דבר או לא? אותו דבר. כתוב אותו דבר בחובות הלבבות ובמורה נבוכים ובספר העיקרים ובאמונות ודעות וכן הלאה, ובכוזרי ובנביאים. אז למה לכתוב עוד ועוד? כי צריך לדבר בשפה שאדם מבין. הוא מבין ערבית, כתוב מורה נבוכים בערבית. בעברית הוא לא מבין. הוא עם ראש אריסטוטלי, תן הסברים אריסטוטליים של התורה. 70 פנים לתורה, וזה אחד מהפנים של התורה. הסברה רציונלית, שכלית, וכן הלאה. צריך לדבר כל אחד בשפה שהוא מבין. השם ומל השם את לבבך ואת לבב זרעך. מי זה לבבך? מי זה אתה? עם ישראל. ומי זה זרעך? עם ישראל. מה, זה אותו דבר? לא. כי יש מילת הלב, לימוד, הסברה, שמתאים לך, ויש שמתאים לזרעך. דור, דור ודור שב, דור, דור וחכמיו. וגם באותו הדור יש אנשים שונים, וכל אחד הוא צריך לבושים והסברות שונים. כדי לדעת מה הלבושים והסברות המתאימים, צריך להכיר את האנשים, צריך להקשיב לאנשים
ולראות מה השפה שלהם, מה העולם שלהם. צריך ללמוד תורה, וצריך ללמוד את האנשים, לדעת מה מוצא מסילות לשכלם ולליבם. יש אפילו בדיחה, הסטודנט נגמר לו הכסף, אז הוא שלח מברק לאביו, אבל אין לו כסף למברק, אז הוא כתב בקיצור, אבא, כסף. אבא לא יודע לקרוא. שאל שכן, מה כתוב פה? אבא, כסף. אם הוא מבקש ככה, הוא יקבל כלום. איזה חוצוף וזה. הוא לא קיבל כסף. אולי המברק לא הגיע. שלח עוד מברק, אבא, כסף. הוא שאל שכן אחר, מה כתוב פה? אבא, כסף. הוא למד. אם כן, תלוי לא רק מה אומרים, אלא איך אומרים. 70 פנים לתורה, כפול 60 ריבו אנשים, 42 מיליון פנים לתורה. עכשיו, ומי שלא יודע איך לדבר, הוא פטור. ספר אמונה והשגחה של תלמידי הגאון מווילנה, אם אתה לא יודע לדבר אל אנשים בצורה של מצוות תוכחה שזה מועיל, אתה פטור. או אתה אנוס, הוא אנוס. יש לו גבס על היד, אז הוא אנוס, הוא לא יכול להניח תפילין. הוא, יש לו גבס על הפה, גבס על הדיבור, אז הוא אנוס. הוא לא יודע איך לדבר. כמובן, יהיה לו בעיה שהוא יתחתן ויהיו לו ילדים. הוא יצטרך לדבר אליהם. שאלה, כן, הרב, כן. הבן שלי לא שומע לי, כן. בן כמה הבן שלך? 21. תראה, בגיל הזה, זה לא ילך בכוח. אם אתה רוצה להשפיע עליו, אתה צריך לרכוש את אמונו. אני יודע שצריך לרכוש את אמונו. אמרתי לו כמה פעמים, אתה חייב לתת בי אמון והוא לא רוצה. טוב, מה אני אעשה עם אדם הזה? שיהיה בריא. עכשיו, להעביר בצורה מעודנת. זה לא חייב להיות בצורה מעודנת. אפשר לדבר בצורה תקיפה. ישעיהו הנביא, אוי גוי חותם כבד עוון, זרע מרים, בנים משחיתים, קציני סדום, עם עמורה. קציני סדום, זה כאילו אתה אומר בימינו, נאצי. לא, סדום זה נאצי. קציני סדום זה קצין נאצי. אוברשטם פיורר, משהו כזה. הוא מדבר בתקיפות. אבל הוא מכיר את האנשים שזה פועל. אם הוא יגיד להם, תראו, אולי תחשבו קצת, זה. תהיה בריא. אז לפעמים צריך לדבר בתקיפות. איתמר בן אבי אמר שחזרנו לארץ כדי לעשות איחוד שמי גדול עם הערבים, אבל התורה מונעת את זה, כי היא אומרת לא להתחתן עם עמוני ומואבי. כותב הרב קוק קרוז, אנחנו רגילים לשמוע שטויות, ואי אפשר להגיב לכל השטויות, יש יותר מדי. אבל שטות כזאת לא שמענו. ולכן, איתמר בן אבי, סתום פיך. זה לא מעודן, אבל הוא אומר דברים נוראים. אז הוא לא, הרב קוק, לא תמיד דיבר
מעודן. תלוי מי, תלוי על מה. עכשיו, מה קורה? ציבור שיש לו כל אחד יכולת הבנה שונה. באופן כללי, לא מחנכים בשלשות. צריך לדבר כל אחד באופן אישי. כמו יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, היודע להתהלך עם רוחו של כל אחד ואחד. אבל זה לא תמיד ניתן. והמורה בכיתה לא יכול להיות מורה פרטי של כל אחד. והרב בבית הכנסת, הוא מדבר אל כולם. ומי שעומד בשער, הוא מוכיח את כולם. אז אין לו ברירה. חלק שומעים, חלק לא שומעים. כמה שאפשר, צריך להשתדל לכוון אל הרוב, אל המרכז, ולא לקצוות. גם המורה בכיתה. יש תלמידים גאונים, יש תלמידים לא מבינים כלום. למי הוא מדבר? לרוב. ומדי פעם הוא מסביר דברים פשוטים לאלה שלא מבינים כלום. ומדי פעם הוא זורק דברים מבריקים בשביל הגאונים. פרופורציונלי. נותן לגאונים עבודה, חידה. תשברו את הראש על הנושא הזה. לא. ולפעמים הוא שואל שאלות פשוטות, כדי שהתלמידים הפשוטים ידעו לענות, ויראו שיש להם חלק בתורה. מי שמדבר אל הקהל הרחב, או שהוא מכוון אל הרוב, מדי פעם אלה אלה אלה, או שהוא משתמש בשיטה של פיזור אורות. כלומר, חלק הוא מדבר ככה, חלק ככה, חלק ככה, חלק ככה. הזכרתי במקרה היום את המאמר תללי אורות של הרב קוק. הוא מסביר שיש ארבע טעמי מצוות. אלוקים מוסרי דתי לאומי. אלוקים. השם אמר, צר דבקות בשם. דתי נפסק בשולחן ערוך. מוסרי, צריך להיות אדם ישר וטוב. לאומי, אל תהרוס את האומה. והוא אומר, צריך להסביר תמיד כל מצווה בארבעתה. כדי שכל אחד ימצא את פרנסתו. תראו כרוזים של הרב ציודה בלהלכות ציבור. אסור למסור ארץ ישראל חלקים לאויב. ריבונו של העולם אמר, נפסק ברמב"ן. זה לא מוסרי, זה לא שלך, זה של עם ישראל לכל הדורות. לאומי, זה מסוכן, זה ביזיון, זה הורס את האומה. הוא סורק, הוא מדבר בארבע שפות. אדם קורא את הכרוז, אז הוא מדבר אל ארבעתם. אז אתה צריך להשתדל לדבר בארבע שפות. למה ארבע? נגד ארבע אותיות של שם הוויה, ארבע עולמות וכו'. ארבע. אותיות י' ו' י' אלוקי, ה' מוסרי, ו' דתי, ה' לאומי. לכן, כדי שכל אחד ימצא פרנסתו. אבל כתוב בפוסקים, שמה שכתוב, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר המשנה, זה אם אתה מדבר אל אדם פרטי, אבל מי שעומד בשער, ומוכיח את הציבור זה לא שייך, אחרת הוא לא יכול לומר שום דבר. תמיד יהיה אחד
שזה לא מתאים לו, אז מה נעשה? אגב, בסוגיה של תוכחה, שם הוא מדבר בריחות על זה, דפים על גבי דפים, בעניה, שבת, נון, היי, לא זוכר, גריש גלותה. הוא אומר, דבר הנשמע, אין הכוונה שאני אומר לבן אדם, אתה צריך לשמור שבת. כן, המפקד, המדם המונח, הולך לשמור שבת. לא, הכוונה שהוא מסוגל, לפי מצבו השכלי והמוסרי, להבין מה שאני אומר לו על השבת, ובעזרת השם, עוד שנה, 10 שנים, 50 שנה, 100 שנה, זה יפעל עליו. אין הכוונה, יפעל מיד. אגב, היה מקום אחד, והיה חילול שבת. היה רע, לא יודע. אמרו, איך לדבר? אל האנשים, אל העירייה, אל המועצה. קחו את כל המאמרים של הרב קוק על השבת. יש במאמרי הראייה, יש באיגרות, יש בכרוזים, יש בכל מיני מקומות. קחו את כל המאמרים. תנתחו כל מאמר ומאמר מה הוא אומר. הוא לא אומר אותו דבר. על פי זה, אחר כך תנתחו אל מי הוא מדבר. ואחר כך תנתחו האנשים איפה שאתם גרים, לאיזה סוג הם שייכים, ותדברו בסגנון הזה שמתאים לאנשים האלה. כן, מי רצה לשאול? הדרך הנכונה היא מה שאמרנו, או לדבר לרוב המרכזי, אז זה אמרנו בהתחלה, אם הוא לא מכיר, הוא אנוס, הוא לא יכול לדבר, הוא לא יכול לדבר, אז הוא לא ידבר, אז מה יהיה? ידבר עם אנשים פרטיים שהוא יכול לדבר, או ילמד לדבר, או לא ידבר, הוא אנוס. אז מה הוא יעשה? מצוות אחרות, לא חסר. מצווה הזאת, הוא פטור. כן, נכון, נכון, אתה צודק. אז הוא לא ידבר. כי הוא לא יודע מי עומד מולו. אז הוא צריך לעשות שיעורי בית. הוא צריך להקשיב. מי הם האנשים? מי זה האנשים? עם ישראל. אסר להכיר את עם ישראל. איפה עומד הרוב? אז חלק יצעקו עליו, יצעקו. אבל אסר לדעת איפה הקונסנסוס המרכזי. בסטטיסטיקה יש עקומת גאוס. זה כזה כמו פעמון ושוליים. הוא לא יכול לדבר על השוליים. מה הוא יכול לעשות? אז יש מישהו שישאל את הרב ציודה. זה במאמר תשובה ובירור דברים. למה הרב קוק מדבר נציונלי ולא רליגיוזי? למה הוא מדבר לאומי ולא דתי? הוא עונה לו, כי הציבור זה ציבור לאומי. זה לא ציבור דתי. אם הוא ידבר דתי, זה מאוד ימצא חן בעיני החרדים. אבל הם לא צריכים את זה. הם ירי שמיים. מי שצריך את זה, זה הלאומי. אז הוא מדבר לאומי. צריך לדעת. מי עומד מולך? אז בשביל זה צריך ללמוד עם ישראל. יש ספר לימוד עם ישראל? כן. הרב קוק הקים סמינר למורים, שנקרא עדר היקר. מה? עקבי הצון, עקבי הצון. עקבי הצון מתחלק לשבע חלקים. 5 חלקים ראשונים, דע את הדור.
קודם יש מאמר הדור, כללי על הדור. לאור הדור, אתה רוצה לדעת איך לדבר? ארבע פרקים. הפחד, אל תפחד. העונג והשמחה, הוא אוהב לשמוח, הדור הזה. הוא לא אוהב להיות מדוכא. דרישת השם, הוא מחפש את ריבונו של עולם. מחשבות של גויים, של יהודים, מה התמליל, לא התמליל, התמהיל, וכו' וכו'. עכשיו, לאור זה, שאגב, א', אתה מכיר את הדור, מאמר הדור, ארבע, אתה מכיר את הצורות שצריך לדבר, אגיד לך מה לומר. שני דברים. מי אלוהים ומה עבודת השם. דעת אלוקים ועבודת אלוקים. ואני אגיד לך מה לומר להם. אז זה לא אומר שצריך לומר במילים של הרב קוק. אבל צריך לומר, הוא עשה את העבודה בשבילנו. זה כמעט הספר היחיד שהוא כתב מראש עד סוף. השאר, מלבד העדר היקר, זה אסופה. אפילו שבת הארץ, הרב צודה ערך, שינה, פסקאות, החליף את הסדר, עשה מהפכת, לא סדום ומורה, מהפכת ירושלים ותל אביב, קיצור. אבל אלה, הוא כתב ככה. לכן, הוא מסביר לך במאמר הדור, ואחר כך מסביר לך את התכונות של הדור. אבל זה מסובך, המאמר, דעת אלוקים. נכון. אז קודם תלמד, אחר כך תסכם לך, תסדר לך בראש, תארגן לך, ואחר כך תגיד מאמר הדור, תגיד מאמר דעת אלוקים במילים שלך, לא במילים של הרב קוק, במילים שלך, שאתה מתחבר איתם, מבין אותם, תגיד, אבל אתה צודק. מי שלא מכיר, הוא לא יכול לדבר. הוא אנוס. מה נעשה? קודם צריך להקשיב. רבנו הרב צודה, היה בבן אדם. היה מקשיב לו הרבה. עד שהבין מי עומד מולו. כן. כן. השאלה שלך זהה לשאלה שלו. אבל התשובה שנתתי לו לא מתאימה לך. כי הוא ואתה אתה. אז עכשיו אני אענה לך עכשיו אותה תשובה במילים שלך. שלא צריך לפחד, צריך לכוון אל הרוב, ולא לחשוש מהשוליים. תמיד יש שוליים. או שוליים יותר, אומרים אתה רך מדי, או שוליים אתה קשה מדי, אחרת לא תוכל לומר שום דבר, אסור להתעלם. כמו שכתוב, אל תקרא טוקבקים. אלא אם כן, אתה רוצה למות צעיר, אל תקרא טוקבקים. היה רב בירושלים שאמרו לו, איך הרב מתמודד עם תגובות התקשורת למה שהוא אומר? הוא אומר פשוט מאוד. אני לא קורא. זהו. אותה שאלה, תשובה אחרת. עוד פעם אותה שאלה? מקווה תשובה אחרת, כן. השאלה שלך זה... כן? מה נעשה? אחד בא, אנקסיל, כיוולתו. הוא טיפש, תענה לו שטויות. מעשה בבן אדם שבא אל רבי יהודה הנשיא ואמר לו, אשתך אשתי ובניך בניי. מה הוא יעשה רבי יהודה הנשיא? יגיד לו, יש לי מצלמה נסתרת על אשתי. מה הוא יגיד? אלא הבן אדם הזה הוא חומרני. אז מה האסטרטגיה שלו? לפרסם
שאשתו של הנשיא חומרנית, נמוכה, ולכן יש לו לגיטימציה. אמר לו רבי יהודה הנשיא, אולי אתה רוצה כוס יין? כן, נתן לו כוס יין, פקע. הפסיק לטריד. אומר הרב קוק, האדם הזה הוא חומרני. הוא אוהב ליהנות. והתורה אומרת, אסור, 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 אסור. תשמע ידידי, אתה יכול להיות דתי וליהנות מן החיים. זה לא מפריע. לא חסיד מסילת ישרים, אבל אתה יכול לקיים כל המצוות וליהנות מהחיים. כי זה מה שמעניין אותך. אתה יכול להיות זולל וסובה מהבוקר עד הערב, אוכל כשר. יש כל מה שאתה רוצה כשר. לא זולל וסובה בין סורר ומורה, וכן הלאה. אתה רוצה ליהנות מאשתך? קרא את הספר האמריקאי שהכותרת מגעילה אותי, אבל יש ספר כזה, קושר סקס. תקרא את הספר הזה. לא יודע מה כתוב שם. אבל מן הסתם זה קשר. אז וגמרנו. הרי זה מה שמעניין את האדם החומרני. אוכל ודברים האלה. ואפשר לסדר לך כשר. אני לא צריך את הספר הזה. כתוב בגמרא נדרים. כף. כל מה שאדם רוצה לעשות באשתו, עושה. כמובן בהסכמתה. באה אחת אל רבי יהודה הנשיא, אמר בעלי, אמר לה, האדם קנה דג בשוק. רוצה אוכל מטוגן, מבושל, צלוי. מותר לו. הוא לא עשה נגד רצונה, אבל היא חששה שזה אסור. זה לא אסור. אז זה לא אידיאל גדול. בסדר. אתה יכול להיות דתי, נהנתן. גמרנו. אתה רוצה לעזוב את התורה בגלל זה? אל תעזוב את התורה. זה לא סיבה. תמשיך להישאר דתי, וזה בסדר. גם זה שפה. זה מוסבר שם בעינייה. אז זה לא אידאל עליון, אבל צריך לדבר כל אחד, מה שהוא מבין. ואחד הוא רוצה כסף, כסף. אתה יכול להיות מיליונר, אבל לא לגנוב. בבקשה, תהיה מיליונר. תקנה לך בתים, תקנה לך רכבים. תחליף רכב כל יום כי הם האפירה מלאה, לא בת לנו. תקיים מצוות. אז יש אנשים הם חומרניים. מה נעשה? יש עוד חומרני ש... זו הסברה נמוכה מאוד, אבל אם יש אדם שזה פועל עליו, אפשר. אם אתה לא תשמור מצוות, יהיה לך תאונת דרכים ואתה תיהרג ואתה זה השפה שהוא מבין. ויהיה לך מצוות ויהיה לך זה וזה. זה הסברה נמוכה. לא לשם שמיים. אז לא לשם שמיים. לעולם יעסוק אתם בתורה אפילו שלא לשמה, שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה ולשמה. בבית מדרשו של הגאון מווילנה, לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה. נקודה. הלוואי! וכל עם ישראל יעסוק בתורה לא לשמה. יבוא המשיח מחר. אז זה לא לשמה. ומעשה. באימא שבא לסופרמרקט עם הילד. מותק, אל תיגע בדברים במדף. בבקשה, אל תיגע, זה ייפול, פלאץ', מפיל. באה הזבנית, היא למדה קורס חינוך שצריך סבלנות עם ילדים. בוא ילד חמוד, בוא, נרים יחד. פלאץ', מפיל עוד מדף.
בא מנהל האגף, למד קורס חינוך וזה, אומר, הנה סוכריה על מקל. אתה ילד טוב, אני רואה שאתה ילד טוב. בוא, נרים יחד. בואי, מכה ברגל, מפיל כל המדף. בא מנהל הסופרמרקט, נותן לו בומבוניירה, הוא למד קורס חינוך, סבלנות. אומר, בוא, נעשה סדר. הוא מתרוצץ בסופרמרקט, בועט פה, בועט שם. בלית ברירה, הוא מטלפן לפסיכולוג של הסופרמרקט. והפסיכולוג עם מקטורן צהוב ומקטרת, קורא לילד, אומר לו, סליחה, הילד רץ, מסדר את הכל, מארגן את הכל. סליחה, סליחה. מה אמרת לו? אמרתי לו, אתה רוצה סתירה? אמרה לי אשתי, הסיפור הזה לא מציאותי. כי כשילד הוא בטרנס, הוא לא מקשיב איומים כאלה. אני יודע, גם אין פסיכולוג לסופרמרקט. בסוף, בסוף זה יהיה, כי צריך בכל מקום. זה משהו מבין. או בדיחה מתאימה לאזור בו אנחנו גרים. והערבי לבנק מביא צ'ק. אומרת לפקידה, בבקשה, אדוני, תחתום. לא, לא, לא פה, מאחורה. למה מאחורה? היהוד הוא חותם הקדימה. בגלל שאני ערבי, אני חותם אחורה. אדוני, זה לא אצלך. צריך לחתום אחורה. מה אני לא חותם אחורה? מה זה גזענות? זה, אני הולך למנהל. כן, כן, הולך למנהל. הוא בא למנהל, אומר, לחתום אחורה, קדימה, למחינה, לו כך סבלנות. יש לו כזה מברונזה, איזה פסל קטן עושה לו בוינג על הראש, תחתום, חותם ורודל למטה. ואת הפקידה חתמת אחורה. הוא יודע להסביר. מה אתה רוצה? כמו שאמר, אמר רב אחד, החזון איש אמר, החילוניים, הם תינוקות שנשבו, לא צריך עוינות, צריך להסביר. אותו דבר הערבים, הם תינוקות שנשבו. הם חושבים שארץ ישראל זה שלהם. צריך להסביר. אמר רב ציודה, להסביר להם בטנקים. כל אחד, נימוס מינימלי, השפה שהוא מבין. הם מבינים בטנקים, מדבר בטנקים. מי שמדבר מבין בדינות, בדינות. לכן אין פסול בדבר הזה. רק אנחנו אומרים, מאמר הדור, שהדור שלנו, זה לא מדבר אליו. תגיד לו, אם תחלל שבת, מות יומת. יגיד לך, תמות בעצמך, אבל תבלבל לי במוח. אגב, הוא יגיד לך, אני כמעט מתתי, נשרפתי בטנק. כן? אז טוב מטפל. הוא אומר, הדור הזה, זה לא הולך ביראה. זה הולך באהבה. אבל כשהוא מדבר על הדור, הוא מדבר על, לא יודע, 90%. יש 10%. ששייכים לדורות הקדמונים, וצריך לתת להם מכות רצח. מה נעשה? יום אחד מטלפן אחד מישהו. תראה, אצלני רם בישיבה, ברוך תהיה. אז אצלנו יש תלמיד, כן, הוא אברך, כן, הוא מציק לאשתו, כן. כל הרמים אמרו לו לגרש את אשתו, כן, והוא לא רוצה, כן. אז הוא, אתה מוכן לדבר אליו? מה אני אדבר אליו? אני לא מכיר אותו, לא יודע אם אתם רוצים ממני. תפתרו לבד. למחרת, אומרים לי, מחכים לך שם בפרוזדור. הרם הוא בא עם התלמיד. אמרתי לתלמיד, אם אתה לא נותן לגט היום, אתה יורד לגיהינום. הוא התחיל לצעוק, לא, לא, לא גיהינום, לא גיהינום. אמרתי לו, גיהינום. התחיל להשתולל, שכב על הרצפה על הגב. וצעק, לא גיהינום. ואני אמרתי לו בטון מטלי של חייזר. גיהינום. וכל התלמידים מסביב מסתכלים. אמרתי לו בטון אכזרי, גיהינום. והוא נתן לגט באותו יום. היא לקח 3 ימים להירגע. אבל הוא, זה השפה שהוא מבין, מה אני יכול לעשות? וזה פעל.
אז תתאמנו מול הראי לדבר בשפה מטלית של חייזר. מה נעשה? זה משהו מביא. אני לא יודע מה זה כמויות. זה כמו אותנטוטי. אחת, שתיים, שלוש, הרבה. כמה זה כמויות? רוב עם ישראל עושים תשובה על ידי זה? רוב בעלי התשובה זה על ידי זה? ואולי יש גם בכיוון הפוך, שלא רוצים להיות חרדים בגלל זה, ועוזבים. אי אפשר להחליט על פי רושם, בלי מחקרים מדויקים. מה? 90 מטר. אני לא יודע, סתם אני לא יודע. אני לא יודע מספרים. אני לא בטוח. עכשיו, יש בעם ישראל המון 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 מסורתיים. מה זה מסורתי? כשרות? שבת, בית ספר דתי. אבל לא הולך בלי כיפה. והולך לברים ולפאבים. לא רואים שהוא דתי. אשכנזים. ספרדים כאלה תמיד היו. עכשיו זה אשכנזים. מלא. יש אומרים 40%. הם קוראים לזה, אלה שהם נגד התשובה, התשובה השקופה. כי לא רואים שהוא עשה תשובה. הולך בלי כיפה. הוא נראה חילוני. הולך לשיעור של הרב, יוצא מהשיעור, הולך לפאב. המראיין בעיתון אומר לו, למה אתה הולך לפאב? כי זה כיף. למה אתה הולך, מוריד את הכיפה? שטויות. שטויות כיפה. לשיעור, כיפה, נו, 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 כיפה. אל תהיה בטוח. יש הרבה חרדים שהם כבר לא, שעוזבים, ויש כאלה שעוזבים בלב, מבחוץ, מבחוץ לא רואים, אבל הוא כבר לא חרדי. אחד סיפר לי הבוקר, יש לו חבר שיש לו מלון רק לחסידים חרדים, רק בשבילם, עם כשרות, טוטוטוטו. וכולם שואלים, האם יש טלוויזיה בחדר? ובכל החדרים יש טלוויזיה. אז הם לא כל כך חרדים. חרדים, יש להם שני טלפונים, הרבה. טלפון כשר וטלפון טרף. איך יודעים? יודעים מספר הטלפונים שיש להם ויודעים כמה הם. למה אדם צריך שני טלפונים? אחד לדבר, אחד להקשיב, ואני אומר, מה, מה? אז זה לא בדיוק ככה. וגדולי הרבנים החרדים יודעים את זה, לא מתעלמים מזה, ומוסרים את הנפש על הדברים האלה. יש אפילו שאומרים משפטים של כפירה, כגון, אולי הרב קוק צדק? אולי, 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 אולי. כן? וכן הלאה. זה לא כך. אבל יש כאלה, באמת, זה מה שצריך. גם יום אחד אמרתי לבן אדם, אם אתה ממשיך לעשות את זה, להטריח את השכנים שלך, אני מוריד אותך לגיהינום. צעקתי עליו והוצאתי אותו. אחרי שעה הוא בא עם החבר, כן, מה? חבר אומר, הוא לא יעשה יותר. תוותר לו על הגיהינום. ועשיתי כזה מנהל גיהינום. אמרתי, טוב, טוב, אם לא יעשה יותר, אני מוותר. היה בלחץ אטומי. אז זה מה שמדבר אליו. איך אפשר לדעת? אפשר לדעת. פעם בא אחד לישיבת מרכז הרב, יש לו ספקות באמונה, מי אומר זה, מי אומר זה, למה צריך מצוות, וזה, וזה, כל מאמר הדור. הביא אותו למחשובניק ראשי, הסביר, אתה צודק, נכון, הדור הזה והזה, יאי, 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 שום דבר. טוב, בלי דרירה הביא אותו לרב ציודה. דיבר, דיבר. הרב ציודה שם ידו עליו
ליטף לו את היד ואמר לו, אתה יכול להניח תפילין, אל תפחד. חייך ולך. הוא לא רצה הסברים עמוקים. זה כל מה שהוא רצה. אז לפעמים צריך לזהות מי יש בפנים. עד כאן היום.